שלום וברכה, ערב טוב. בשבוע שעבר, בפעם האחרונה, אנחנו סיימנו במהלך מסוים המראה קשר בין שלושה בעלי חיים. בין השור, בין הנשר ובין האריה שהם מלך החיות, מלך העופות ומלך הבהמות. היום ברשותכם אני רוצה לעשות מהלך מדהים. אני רוצה לספר לכם, אם ירצה השם, בשתי דקות, את סיפורה של מגילת רות. ואחרי שאספר לכם את סיפורה של מגילת רות, אתן לכם מעגל מרתק. המסביר את מהות השמות, איך כל שם במגילת רות מסביר מה שצריך לקרות עם האדם, ויותר מכך אתם תראו, ולא ארחיב עכשיו, הוא מראה לכיוונים שונים כל אדם לאן הוא יכול ללכת. אתחיל ברשותכם בבקשה בסיפור עצמו. היה יהודי שקראו לו אלימלך, שהוא היה גדול הדור, היה לו עושר גדול, עשיר בכסף, עשיר בחוכמה, וכולם העריצו אותו, כולם אהבו אותו. הייתה לו אישה, קראו לה נעמי. והיו להם שני ילדים, שני בנים. לבן האחד קראו מחלון, לבן השני קראו כליון. אני שם סוגריים ואני שואל אתכם, ידידיי, מישהו מכם היה קורא לילדים שלו מחלון או כליון? סגור סוגריים, אל תיתנו לי תשובה, אבל השאלה מנקרת, איך יכול להיות שנתנו שמות כאלה? אנחנו ממשיכים את הסיפור, והנה היה רעב כבד בארץ ישראל, ובארץ יהודה במיוחד, ובעיר בית לחם. שם הם גרו, לא היה מה לאכול. אנשים צבעו על הפתחים וביקשו אוכל, רעבים, תנו לנו לאכול. וכמובן הגיעו אל אותו יהודי שהיה מגדולי הדור, מגדולי העשירים, וביקשו לאכול. נתן או לא נתן? כשאני שואל את השאלה הזאת לאנשים שיודעים את מגילת רות, אני מקבל תשובה סטנדרטית, לא נתן. ואני רוצה לחדש לכם שהוא כן נתן. הוא נתן, כמה פעמים אני לא יודע? אולי עשר, אולי מאה, אולי אלף פעמים. אבל יום אחד הוא עשה חשבון. בקצב הזה, שכל יום דופקים על הדלת מאה פעמים ומבקשים אוכל, אז תוך תקופה של כמה חודשים לא יישאר לי דבר. ואז מה הוא עשה? הוא החליט שהוא עוזב את הארץ ויורד למואב. הוא לקח את כל הרכוש שלו, מכר אותו. לקח בתמורה כסף, מטבע אחר, במקום שקלים, זה המטבע המקומי, אני חושב שהוא לקח דינר. דינר זה המטבע המקומי בירדן, אותיות דינר. כנראה שהוא לקח דינרים. ירד לירדן, או בשמה של אז, מואב, יחד עם אשתו ושני הבנים, וזכה לחתן את שני הבנים עם שתי גויות. האחת קוראים לה רות, השנייה קוראים לה עורפה. לא עברה תקופה, בתוך כמה שנים, בתוך עשר שנים ליתר דיוק. האב נפטר, ושני הבנים נפטרו. נותרה האישה נעמי, עם שתי כלותיה, רות ועורפה, ואז היא מחליטה לחזור אל בית לחם. כי שוב, המקום כשמו ראוי להיקרא בית לחם. שוב יש בכל בית לחם לאכול. והיא הולכת חזרה אל הצומת, צומת הדרכים, ושם היא עומדת ונפרדת מהכלות שלה, והיא קוראת לה בנות, כי ככה אנחנו קוראים לה כלות, בנות. שובנה בנותיי, אישה בית אמה. היא מפצירה בהם, האחת מקבלת את מה שהיא אומרת, נותנת לה נשיקה ונפרדת, זו עורפה. השנייה הולכת איתה עד לארץ יהודה. פחות או יותר סיפרתי לכם את כל סיפור מגילת רות, אבל אנחנו רוצים להיות נאמנים לשיטה שלנו, לספר זאת על נושא של שמות. האדם הראשון אלי מלך, מדוע שמו אלי מלך? אומר המדרש, אלי מלך אליי מלך, שהיה עתיד מלך המשיח לצאת מצאצאיו. כלומר, יכול היה להיות אבי השושלת של כל בית דוד. ובאמת מגילת רות מסתיימת בדוד. אז הייתה לו אפשרות מצוינת, זכות עצומה. אבל ברגע שהיה רעב, דפקו לו לדלת, הוא היה יכול לבחור בשתי אפשרויות. הוא היה יכול לבחור ברוחב לב, או ברוחב יד. האם שמים לו תל שהמילה רוחב, ובחר אותן אותיות? הוא יכל לבחור ברוחב לב, או ברוחב יד, אבל הוא בחר לברוח אותן אותיות, והוא ברח מן הארץ. הוא ברח מן הארץ והוא הביא על עצמו חורבן. גם כן חט רב, כמו ב רח, כמו חט רב, כמו כל אותן אותיות ביחד, כולן אותן אותיות המרכיבות את המינים האלו. הוא הגיע לשם והוא נפטר. אתם יודעים מה כתוב על המצבה שלו? אגלה לכם סוד. כתוב על המצבה שלו, כאן נטמן לא אלימלך, לא גדול הדור, נטמן איש נעמי. איש נעמי, הדבר היחידי שנותר טוב לך, זו אשתך. עכשיו, ידידיי, אם אתם מסתכלים, הגברים על נשותיהם והנשים הנש... על הבעלים, אתם יודעות שיש נשים יקורות, שוודאי אף אחת מכם לא מתנגדת להיקרא אשתו של כהן, אשתו של לוי, אשתו של ראובן, אשתו של שמעון. אבל גברים, יש להם תכונה מוזרה. גבר לא כל כך מוכן להיקרא על שם אשתו. למה? נושא שפעם נדבר עליו, שאם נדבר על נושא של זוגיות והבנה בנפש האדם, לגברים יש עניין של כבוד. הוא לא מוכן להיקרא על שם אשתו. תארו לכם שהמילים האחרונות שנותרו לאלימלך בעולם, איך הוא נקרא? לא אלימלך, אלא מה? איש נעמי. טוב, זה השם שלו. מאלי מלך הפך לאלי כלום. כלום אותיות מלך. ובאמת כל אדם יש לו בחירה אם להיות מלך או להיות כלום. או להיות למך, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. נעמי, חז"ל מעידים שהיא הייתה נעימה מתחילתה ועד סופה. היא אולי הייתה שואלת בהלצה את הבריות, do you know me? Do you know me? כלומר, אתם יודעים מי אני, אבל למעשה היא אמרה תמיד, נעמי, no נעימה מתחילתה ועד סופה. הבעיה הגדולה שלי, וגם שלכם, ידידיי, איזה שמות, אילו שמות נבחרו לבנים? שם האחד מחלון ושם השני כיליון. נתחיל מכיליון. כשהבחורה עומדת תחת החופה, מכנים אותה, לא, לא שמה, אבל מכנים אותה, במילה כלה. למה קוראים לה כלה? ברצותה תביא את הבית לכליל שלמות, וברצותה תביא את הבית לכליה וערס מספרים על חסיד וחסידה שהיו נשואים זה לזו עשר שנים, ונפרדו דרכיהם לא בגלל שלא אהבו זה את זו, אלא כי לא נולדו להם ילדים, וכל אחד מהם חשק שיהיה לו בן או בת לחבוק. הלך הוא החסיד ונשא רשעית אחת, והלכה היא החסידה ונישאה לרשעה אחד. ולא חלפו השנים, והחסידה הפכה את הרשע לחסיד, והרשעית שנשא החסיד הפכה אותו לרשע. דנה, מסיים המדרש, נשים יקרות, הכל ממך. ברצותך תביאי את הבית לכליל שלמות, וחלילה וחס, לכליה, לאבדון. כלה מהמילה כלי, כלי זה דבר שצריך למלא אותו. וחתן נקרא חתן מהמילה חותמת, שהוא חותם על הכלי, שהכלי הוא טוב. שהכלי הוא מצוין, שהכלי הוא, הוא... הוא נכון, שמילאתי אותו כמו שצריך. כליון נקרא כליון, כי אם היה בוחר טוב, היה מגיע להיות כלי לשלמות האנושי, והייתה יוצאת ממנו מלכות בית דוד. אבל הוא בחר לא נכון, והפך להיות הוא בעצמו, וכל מה שהיה צפוי לצאת ממנו, לכליה, לאבדון. היום ונורא, אנחנו עוברים לאחיו, ושמו מחלון. מחלון זה שם מוזר. כשהחתן נושא אישה, אומרים לנו חז"ל, מוחלים לו על כל עוונותיו, כדי שתהיה לו התחלה חדשה לחיים. הוא בחור בן עשרים, הוא כבר עשה כמה טעויות בחיים. אומרים לו, נמחל לך, נוותר לך על כל הקלקולים שעשית. היום אתה פותח דף חדש. איזה זכות. שכל של בן עשרים, זוך וניקיון ותואר של בן שנה. הוא יוצא לחיים חדשים. אבל מחלון, במחילה מכבודו, הרי הוא לא בחר כמו שצריך. ומכיוון שהוא בחר לא כמו שצריך, אז הוא חלה במחלה, והיום הוא עמוק עמוק בתוך המחילה. עזבנו את מחלון וכיליון, ואנחנו עוברים לנשים שלהם. ורות ועורפה, יש לנו כאן דבר פלא נפלא מאין כמותו. השתיים מגיעות לצומת דרכים. פונה אליהם נעמי ואומרת להם, בנותיי, שובנה בנותיי אישה בית אמה. חזרו הביתה. תקימו חיים חדשים, יישאו אתכם בעלים, הרי אני אישה זקנה ואין לי ילדים, ואתן יכולות עכשיו עוד להקים בית. על פי המדרש, רות הייתה בת 40, עורפה מן הסתם הייתה אולי קצת צעירה ממנה אם היו שתי אחיות, אז הן יכולות עוד להקים בית. שתי אחיות עומדות בצומת, מה הן עושות? האחת אומרת לנעמי, no, היא אומרת לה, לא, אני מצטרפת אלייך, אני רוצה לבוא אלייך, והשנייה אומרת, אני מקבלת את דברייך. ונפרדת. במילה רות אנחנו מוסיפים את האות א', ואנחנו מקבלים את המילה ראות, לראות, ראייה. וחז"ל מספרים לנו שרות זכתה לאריכות ימים, עד שראתה וישם שלמה כיסא לאימה של מלכות. ומי זאת אימה של מלכות? זאת רות שזכתה לראות צאצאים וצאצאים, דור אחרי דור, עד שלמה המלך. אתם זוכרים שבשבוע שעבר, בפעם הקודמת, דיברנו על נושא של מלך שיש לו כושר ראייה? מי אמא של מלכות? רות, אמא של מלכות יש לה כושר של ראייה, לראות. נו, אז בואו נסתכל על עורפה. מה ההפך מלראות? כשאדם לא רוצה לראות, הוא מפנה עורף. שתי אחיות נמצאות בצומת. האחת מרחיקת ראות, השנייה לא רואה דבר, מפנה עורף. אבל ידידיי, יש לי כאן עוד פירוש. אומרת רות לנעמי, באשר תלכי, אלך. עמך, עמי. באשר תליני, אלין. מותך, מותי. הכל, אני איתך. אני חושב שזה מציג חברות נפלאה. חברות שאין כדוגמתה. כל חבר שמצטרף אל זולתו, בכל מצב, בטוב וברע, זה חבר נפלא. אולי המילה המתאימה כאן היא רעות. כמו שיש ליד היישוב מכבים, היישוב רעות. רעות בעין. רעות, ידידות עצומה. רות מוסיפים לה טעות עין, שגם היא פירושה לראות, לראות את השני, את הזולת. זו ראייה של רעות, של חברות. ועורפה, איך תסדר לנו עכשיו את הנושא של עורפה? כאשר אדם לא מדבר עם זולתו, אומר רש"י, כל מי שלא דיבר עם חברו שלושה ימים, בידוע שהוא שונא לו. נשים יקרות, גברים יקרים, אם חלילה וחס יש בבית מריבה. לא אמרתי, כרגע לא נדבר איך מטפלים ומה על מה צריך לעשות, לא שום דבר, אבל דבר אחד צריך לדעת. לא מפנים עורף ושותקים ולא מדברים שלושה ימים. זה בגלוי, בידוע, אומר רש"י, הוא שונא לו. רות, רעות, ידידות, עורפה להפלותי עורף, שנאה, ההפך מרעות. אם חשבתם שסיימנו את מגילת רות, הרי נחדש לכם שלא. יש בזה עוד שמות. אני אקח כרגע עוד שני שמות, ואחרי זה אנחנו נעשה סיכום של השיחה בקטע הזה. הולכת רות ומגיעה לשדה של גדול הדור שמו בועז. בועז בית עוז, פעמיים עוז. מצד אחד עז פנים לגיהנום, ומצד שני אבה עז כנמר. יש עזות של חוצפה ויש עזות של קדושה. בועז בית עוז, שתי האפשרויות היו קיימות בו. הוא בחר בקדושה, הוא זכר להיות האבא של שושלת בית דוד. בית עוז. אבל בועז לא הייתה האלטרנטיבה הראשונה לשאת את רות. קדם לו אדם אחר. והפלא הגדול, תתבוננו ותראו מה כתוב במגילת רות. לאיש הזה קראו שם הכי טוב בכל התורה כולה. קראו לו טוב. משה רבנו, הכינוי שלו טוב. האיש הזה נקרא טוב. השם שלו טוב. אין יותר טוב מטוב. ואם הוא היה בוחר טוב ונושא לאישה את רות, הוא היה זוכה להיות האבא של שושלת בית דוד. אבל בעוונותיו, הוא פחד, הוא ברח מנטילת האחריות, הוא הפקיר אותה. ולא רק שהוא לא נשאר טוב, הוא איבד את שמו לחלוטין, והוא נקרא מהיום והלאה פלוני אלמוני. אף אחד לא מכיר אותו, אף אחד לא יודע, כאילו שלא היה ולא נברא, לא עבר בעולם הזה בכלל. למה אני מספר לכם את זה? מגילת רות מוכיחה לי, לא סתם ששתי האחיות, הגיסות, מגיעות לצומת עם רות, עם נעמי, ועומדות שם בצומת, וצריכות להיפרד ממנה או לא להיפרד ממנה. החיים הם צמתים, וגם השמות הם צמתים. ראינו שכל שם מבטא לנו צומת, לכיוון אחד או לכיוון שני, קדימה או אחורה, ימינה או שמאלה. אני אתן לכם את זאת דוגמה בסיפור מדהים, ממש נפלא. לפני שנים, אני חושב שהסיפור היה לפני בערך עשרים שנה. ילדה ב... בית החולים הדסה בירושלים, אישה מהיישוב פסגות, את הבן השישי שלה. חמישה בנים כבר יש לה, מגיל 12 ועד שנתיים, כולם ברוך השם בריאים, טובים, מוצלחים. שעה עוברת מהלידה, הרופאים נכנסים חמורי סבר. יש לנו בשורה לבשר לך. הם מבשרים לה שנולד לה ילד עם תסמונת דאון. האישה הייתה שבורה ורצוצה. שבורה ורצוצה. אני לא דן אותה, אני לא דן את המקרה, אני מספר את העובדות כמות שאין. היא חזרה הביתה, כך היא מספרת, <coughs> כאשר היא, היא ממש לא יודעת מה היא תעשה. עברו כמה חודשים היא בקושי תפקדה, ואז מספרת האישה. יום אחד היא שמעה שישנו אדם מסוים שעושה מסאז'ים מופלאים לילדים עם תסמונת דאון, או בעיות אחרות כאלו, ומצליח בסייעתא דשמיא להגיע איתם לתוצאות טובות לאין שיעור. מאשר ילדים אחרים. אני חושב, תסלחו לי, אני אומר את זה רק מדעתי, אבל אתם יכולים לבדוק את זה. נדמה לי שאני חושב שאני מבין מדוע. למה? כאשר המוח נותן פקודה, מערכת העצבים מעבירה, מעבירה את הפקודה לכל חלקי הגוף, ואז האדם מזיז את ידיו, ואת רגליו, וכל דבר שקורה. אם יש תסמונת דאון, יש פגם מסוים במוח שמונע את המעבר של חלק מהפעולות כמו שצריך. ברגע שאתה עושה לאדם מסאז' ביד, ברגל, בנקודות שונות בגוף, הרי אותה תמסורת חשמלית עוברת גם לצד השני. מן הידיים, מן הרגליים, אל המוח. והפולסים החשמליים שמגיעים גורמים לכך שיש התעוררות במוח, התעוררות חדשה, שגורמת לאדם להרגיש עולם אחר לגמרי. אז כתוצאה מכך אפשר לרפא אנשים דווקא על ידי מסאז'ים. כלומר, המסאז' עושה משהו. איך אומרים? אנחנו תמיד אומרים שאנחנו מברכים מישהו, תזכה למצוות. ומה הוא עונה לנו חזרה? תזכה לעשות. אז אנחנו מפרשים לעשות ע', ס', ו', ת', אבל עכשיו בדרך הלצה תזכה לעשות ע', ס', ו', ת', תזכה לעשות מוסאז'. מספרת האישה למדתי את המקצוע. עברו תשע שנים, זכיתי להעלות את הבן שלי להישגים בלתי רגילים, בתור ילד עם תסמונת דאון. זכיתי לעזור למשפחות רבות, ואפילו להביא פרנסה הביתה. ידידיי יקרים, בסיפור הנפלא הזה שסיפרנו, אם אנחנו צריכים לסכם אותו, איך נקרא לסיפור הזה? יש לנו שתי אפשרויות לקרוא לזה. האפשרות אחת, תסמונת דאון. אני חושב, תסמונת אפ. לא רק לילד תסמונת אפ, לאימא תסמונת אפ. כל החיים שלנו אלו צמתים שחייבים להוביל אותנו ימינה או שמאלה, קדימה או אחורה, למעלה או למטה. והתסמונת הזו של הבחירה הנכונה היא המובילה אותנו, אפ או דאון, למעלה או למטה. ככה זה גם מה שקורה עם שמות האדם. האדם נברא בעולם, ויש שם שנתנו לו. ואני עוד אספר לכם, מהיכן מגיעים השמות ואיך הם משפיעים? יש על זה הרבה. אבל האדם עצמו, אחרי שניתן לו השם, הוא עדיין בעל בחירה עצומה מה לעשות עם השם הזה. היה לנו ישמעאל, שהוא ישמעאל הדוד שלנו, שממנו יצאו הישמעאלים. וגם היה ישמעאל כהן גדול. יש לנו תמיד את שתי האפשרויות. ולכן... להיום אני רוצה לסיים ברשותכם בסיפור אחד. מעשה היה בברית מילה, והוזמן הרב החשוב שהוא הסנדק. אתם יודעים, הסנדק, אני לא מתכוון לאל קפונה. אני לא מתכוון ל... ל לא, לא חשוב השם שלו. אנחנו מתכוונים לסנדק, כלומר לרב שמחזיק את התינוק, את הילד בידיו. הוא מחזיק את הילד בידיו, ואז הברית נעשית על ידיו, הוא כמו שולחן, כמו מזבח, ועל גביו עושים את הברית המועל. מגיע הרב החשוב ומחכה, ומשום מה הברית מתמהמת. הוא שואל מה קרה, ואומרים לו, יש כאן איזה בעיות. מה הבעיות? יש כאן מחלוקת בין שני הצדדים. בין הצד של האימא והצד של האבא, איזה שם לקרוא לילד, לרך הנולד. תגע, תגיעו אליי בבקשה, תאמרו להם לבוא אליי, הרב מסמן. ושני המחנות צועדים לקראתו. בראש המחנה האחד צועדת האימא. זרוע מונפת, רומח בידה. ובראש המחנה השני, אבא, כן, מסכן, בראש המחנה השני, ושני הצבאות, שני המחנות לפניו, ועכשיו מסתכל עליהם הרב ושואל, מה הבעיה, ידידיי? איך אוכל לפתור אותה? אומרת האישה, אנחנו רוצים לקרוא שם לבן הנולד, והם רוצים שם אחר. סליחה, אני יכול, כך אומר הרב, לשמוע איזה שם אתם רוצים לבחור? האישה אומרת כן. רצינו לקרוא לרח הנולד אברהם. אברהם? זה שם נפלא, אומר הרב. ואתם, הוא פונה לצד של האבא, איזה שם אתם חשבתם לבחור? אברהם, אומר לו האבא. אברהם, אברהם, אני לא מבין. זה אותו שם, אומר. הרב לא מבין, האישה. אנחנו רצינו לקרוא לו אברהם על שם הסבא שלי. והוא, ככה היא מצביעה, רצה לקרוא לו על שם הסבא שלו. הרב לא מבין. <laughs> תסלחו לי, אני לא מבין. אתם יכולים להסביר לי? כן, הרב, אני אסביר לך. סבא שלי, ככה היא אומרת, הוא היה הרב של העיר. וסבא שלו היה סנדלר. אנחנו רוצים לקרוא על שם הסבא שלי, שהיה הרב של העיר, והוא רוצה לקרוא על שם הסבא שלו, שהוא היה הסנדלר. הרב אומר זו שאלה קשה מאוד, תנו לי רגע אחד לחשוב בנושא. הוא חושב, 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 חוזר אחרי כמה דקות ואומר, יש הכרעה. מה השם? שואלים כולם. המתינו בסבלנות. ויקרא שמו בישראל? מתח נוראי בקהל. ויקרא שמו בישראל? אברהם. הרב, הרב... רגע אחד. אנחנו קוראים לו אברהם, ונחכה עכשיו ארבעים שנה. והיה והוא יהיה הרב של העיר, סימן שהוא נקרא על שם הסבא שלך. והיה והוא יהיה סנדלר, סימן שהוא נקרא על שם הסבא שלך. ידידיי, השם הוא צומת. מה עושים עם השם? מה עושים עם הצומת הזו? זו הבחירה הנתונה בידינו. אם ירצה השם, ניפגש בפעם הבאה ונחדש עוד חידושים על נושא השמות ולשון הקודש. תודה ולהתראות.